שלום רן שמואלי. שלום טל. איזה כיף שאתה מכניס אותי למטבח שלך. באהבה. גם אני וגם הילדים שצופים בנו יכולים להכין את האוכל שלהם, לקחת אותו לבית ספר, ושזה יהיה טעים, בריא וגם קל. הילדים אוהבים לבשל, הילדים אוהבים להיות חלק מזה, יאללה. עם מה נתחיל? בוא נתחיל עם ההכנה של הפסטרמה. זה חזה של הודו, הוא בשר רזה. רזה זאת אומרת שאין בו הרבה שומן. אין בו הרבה שומן. מעולה. אז יש פה ככה. קערה. יש. יש. פפריקה, פלפל שחור גרוס, טיפה סויה, וזה עיקר המליחות שלי גם שאני שם כאן. עכשיו אני מכניס קצת מתיקות, יחסית מעט סוכר. נגמר הסיפור, אנחנו מערבבים בקטנה, ועכשיו אני לוקח את הבשר, את הנתח של החזה הודו. פשוט קלי קלות. לעשות את זה בשנייה, לצלוט את זה, זה נכנס למקרר, למחרת בבוקר יש לכם אחלה פסטרמה שבעולם. למה אנחנו צריכים חוט? כי אנחנו קושרים את הבשר כדי לתת לו איזושהי צורה. אז זה לא רק שיעור בבישול, זה גם שיעור מלאכה. יש פה אולי כף שמן, זה הכל. את הרעש הזה שמעת? מי את הרעש? זהו, זה סימן שהשמן מספיק חם. זה נכנס עכשיו לטוסטר אובן. אנחנו רוצים שבשר יהיה רך בנימוח, הוא נכנס לאיזה חצי שעה בערך, או 25 דקות על 160 מעלות. ואחר כך למקרר, ונגמר הסיפור. כמה אופציות ללחמניות או ללחם, שיהיה לחם מקמח מלא. די עם הלחמים הלבנים האלה. אצלי בבית אין לחמים לבנים. בסוף אנחנו רוצים משהו גם אסתטי, הנה תיתם. וואו. מדהים. אם נורא בא לנו, בואו נשים מלא של חסה, סתם כדי שזה ייראה טוב. בעיקר זה התוכן ולא הלחם. וואו, מדהים. זה גם יפה. כן. וגם טעים. עכשיו, את הסנדוויץ' נשים כאן, את הכריך, קצת פירות, קצת ירקות. יש לנו ארוחה מושלמת לבית ספר. ממש. תודה, טל. תודה רבה. עזרת לנו לעשות אוכל בריא יותר, אבל גם הוכחת לנו שלא צריך להיות שף גדול. ממש לא. בשביל לבוא לבית הספר עם כריכים טעימים ומזינים. צריך לרצות, טל. תודה. תודה לך.